하느니 메바쿠슈 의토이두 도이두 왕도이슈 이스하 Ishameni bevakushu Ishameni bevakushu Oy toiru ishameni bevakushu Bena Shulani mira koidesh ne Yerishulani mira koidesh bi meiru be yubeini אוי ריבונו של עולם, רק אתה יודע מה זה נקרא להיות לבד, שומם ועזוב. השכינה הקדושה נמצאת לבדה, מחכה לנחמה. אוי כמה קשה להיות לבד. אנא ממך השם, עזור לי להשתלב בלימוד ובחברה יחד עם כולם. עזור לי לעשות את רצון השם ולהחיש את הגאולה. ילד בברסלב ארכיידו, בתלמוד תורה ברסלב, יודע שהוא יקבל את המירב, יקבל את כל מה שהוא צריך כדי לקדם אותו. אנחנו מספקים לתלמיד המתקשה, מה שדרוף לו. אנחנו פה לעזור לו, לתת לו תמיכה, לתת לו עזרה פרטית, מורה פרטי, להיות בקשר שוטף עם ההורים, יום יום או שבוע שבוע, לראות מה אפשר לעזור לו. הילד בתלמודתורה ברסלב שמח לו, כי לרבי שמח והמלמדים שלו שמחים איתו, המלמדים שלו מחפשים את הקידום שלו, מחפשים לעזור לו, המלמדים שלו מגיעים לפה שמחים כל בוקר, והילד מרגיש את זה, זה כמיים, פונים אל פונים, כן לב, אודום אל אודום. לכל מלך סבוי נסבוי השם, אפשר להגיד שהתלמוד תורה פה באמת מקום מיוחד, שהאבא שולח פה את הילד והוא יודע שהוא רגוע נפשית ורגוע רוחנית ורגוע פיזית בכל המישורים ובכל הבחינות רוחנית וגשמית. כשאני יכול להגיע בשבס, בליל שבת ובשבת בבוקר, ושאני בוחן את הילדים ואני רואה את הידיעות שלהם בתורה ואת הידיעות שלהם בכלל, בכלליות, ואת ההנהגה שלהם ואת הדרך ארץ, פשוט הלב רווח, הלב רווח לראות את הדבר הזה, איך שהתלמותר הזה מצמיח כאלה פירות מתוקים, איך אתה שולח ילדים ואיך אתה מקבל אותם. ועוסקים בשמחה סרטו ירוק
אוי מייר לפעמל יהודילה. ידוע מה אמר חזל, אם אין קמח אין תוירו. והבסיס להחזקת התלמוד תוירו הם האלו התורמים. ועל כולנה עולים קרן מלמדים, תומכי קרן מלמדים, אלה שיש להם חלק בקרן הזה. קרן שהוא הבסיס האיתן של התלמוד תוירו להחזיק כיתות ותלמידים. וברור לנו שהפירות, התלמידים שמביאים הצלחה בלימודים, זה ודאי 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 פירות של אותם תורמים. ישנם כיתות שמדי פעם עולים מול מקום המקדש להתפלל בעבור תורמי המוסדות. וזו זכות גדולה בשבילהם. הרי פיהם, מפיהם של תינוקות של בית רבן, כשהם מתפללים לקדוש ברוך הוא, ברור לנו לאן התפילות חודרות. חד וסוד.